אוטיקה ישראל, מותג המגורים של ישראל, חוזר לגני תקווה. בפרויקט גני סביון תמצאו 5 בניינים מעוצבים ומוקפדים, בני 22 קומות כל אחד. בפרויקט יוכלו הדיירים ליהנות מלובי כניסה מפואר, מועדון דיירים מאובזר וממוזג, חדר כושר לכל 2 בניינים, מעליות מהירות ועוד. לבחירתכם דירות 4, 5, 5.5 חדרים ופנטאוזים. בגני סביון אתם במרכז העניינים. מיקום הפרויקט קרוב למרכזי התעסוקה העיקריים ועם גישה מהירה ונוחה לכביש 4, כביש מקבית ולכביש 6. אפריקה ישראל מגורים, חברת הנדלן המובילה והאמינה בישראל, מעניקה לדיירי הסביבה של ביטחון אישי, שקט נפשי והשקעה מבטיחה. גני סביון, תנאים מושלמים לאיכות חיים למשפחה שלכם, והכל בסטנדרטים הגבוהים של מותג המגורים של ישראל. אפריקה ישראל מגורים חוזרת לגני תקווה.